שלום. אין ספק שהביטוי המוצלח ביותר של ההצלחה של אופן העבודה שקראנו לו בשיעורים הקודמים השכלי זה המדע המודרני. שהרי עצם העובדה שאני מדבר איתכם היא תוצאה של הישגיו המופלאים. אבל נדבר קצת על התיאור ההיסטורי של ההיווצרות שלו. מדע לא התחיל רק בעת המודרנית, אפשר לדבר על ראשית המדע כפי שכבר הזכרנו. מאז תקופת יוון, ובעצם בוא נדבר עכשיו על שלושה שלבים. השלב הראשון שאותו אנחנו עוד רוצים לחקור ואליו נשוב בהמשך הוא השלב המיתי. זאת אומרת, בעצם שם יש את ממלכתו הטהורה של הדמיון כמי שמעצב את תמונת העולם. לשם עוד לא הגענו. השלב השני שעליו ניתן לדבר הוא תחילת היווצרותו של המדע, והוא מאופיין במדע היווני, שיש בו כבר פעולה של הפשטה, מהסוג שציינו אותה מקודם, יש בו המשגה, יש בו תיאורים ומיונים, יש בו חיפוש של חוקיות, אבל עדיין בדרכים מאוד שונות מהמדע המודרני. הרבה עסקו בשאלה איך לאפיין את השינויים של המדע המודרני, ויש לכך תיאורים רבים ומזוויות שונות. ועליו נזכיר שלושה מרכיבים שמאפיינים את המעבר מהמדע היווני אל המדע המודרני, אותה מהפכה מדעית שהתהוותה בעיקר במאה ה-16. שלושת המרכיבים הם, הראשון הוא מעבר מעולם שבו אנחנו מדברים על תכליות לעולם שבו אנחנו מדברים על סיבות. תכליות פירושו של דבר שאני נותן הסבר דרך זה שאני מסביר מה התכלית של הפעולה הזאת. זאת אומרת, החפץ נמשך למטה כיוון שהוא מעוניין לחזור אל מקורו. יש תכלית שמובילה את העשייה שלו. הסבר המדעי המודרני יחפש סיבתיות. סיבתיות פירושו של דבר, מהו הכוח שפעל על החפץ שגרם לו לנוע את אותה תנועה. זאת אומרת, דחיפה בהשתלשלות אחורה שבסופו של דבר מביאה את התוצאה ולא תנועה קדימה אל עבר איזה רצון מסוים. הדבר השני שמאפיינים מאוד את המדע המודרני זאת האמפיריות שלו. אמפיריות משמע התבססות על ניסוי. אמנם כפי שכבר העירו חוקרים, לא יהיה נכון להגיד על המדע האריסטוטלי שהוא לא התבסס על התבוננות בעולם, אבל באופן אחר ובצורה אחרת, ובעיקר במובן הזה שהמדע המודרני מתאפיין בזה שהתיאוריה צריכה להציע איזשהו ניסוי, והניסוי הזה יכול לבדוק את נכונותה, בלשונו של קרל פופר, היכולת להציע ניסוי שיכול להפריך או לאושש את התזה שהוצעה. והבית השלישי, והמאוד מאוד משמעותי, הוא היבט שמי שבעיקר חתום עליו, זה המדען המפורסם גלילאו גלילי, זו המתמטיות. המדע המודרני מתבסס על תיאור מתמטי של העולם. היכולת להבין את העולם, משמעה שאני יכול לקחת את התופעות הקונקרטיות ובסופו של דבר לכמת אותם או לנסח אותם כך שהן יכולות להתנקז אל נוסחה פשוטה מתמטית שהופכת להיות החוק הנצחי, המוחלט, שדרכו אפשר אחר כך ליישם את כל המקרים הפרטניים כהצבות נקודתיות בתוך הנוסחה המתמטית. חידוש מאוד מאוד גדול. בימי הביניים המתמטיקה לא תפסה מקום מרכזי בתוך ההסבר, בתוך ההסברים המדעיים. כיוון שהסברים תכליתיים מדברים על כוחות, על אופי, על נטייה, מדברים בשפה אחרת. המעבר אל התיאור המתמטי הוא תפיסה אחרת של הטבע. ולענייננו זה המרכיב המשמעותי ביותר, כי תפיסה מתמטית של הטבע משמעה בצורה הכי מוחלטת שאני מבין את העולם דרך העקירה המוחלטת מהקונקרטיות שלו, והמעבר למערכת של שפה שהיא הפשטה הכי טהורה שיש. שיעורים את קודמים שרצינו להדגים הפשטה, אמרנו למשל שאנחנו משתמשים במילה עץ כשם למשפחה של צמחים. אבל עץ זה דוגמה לא לגמרי מזוקקת, כי עץ בסופו של דבר קיים בעולם. יש עץ ספציפי שיחסית אליו אנחנו משתמשים במילה הזאת.
ההפשטה היחידה שהיא תהורה לחלוטין היא הפשטה מתמטית, ואפילו לא הפשטה מספרית, כי למספרים יש איזשהו ביטוי בתוך העולם הממשי שלנו, אלא דווקא הפשטה של אותיות, שהם לחלוטין מסמנים, שאין להם ביטוי בתוך העולם, ושאנחנו בעצם מתארים את העולם דרכם, אנחנו מדרגים אותם, מתארים אותם דרך המשגות תהורות, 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 שאין להם משמעות מחוץ למערכת ההבנה השכלית שלנו, ובאורך פלא, הם בעצם יכולות להסביר דברים בתוך העולם האובייקטיבי, שהעולם האובייקטיבי הזה כשלעצמו הוא מת, הוא לא שואף לשום דבר, הוא לא, אין לו אופי, אין לו חתירה לקרא דבר, יש כוחות שפועלים עליו, והוא מונע בעקבותיהם, מונע על פי האופן שבו הם פועלים בו. וממילא שוב נוצרה פה הבחנה בצורה מאוד מאוד עמוקה, בין הסובייקט שיוצר מערכת מונחים שאין לה ביטוי בתוך המציאות, אבל בעזרתה הוא מצליח להסביר בצורה מאוד מאוד טובה את המציאות שכשלעצמה נתפסת בעיניו מכאן ואילך כנטולת אופי עצמי, אלא כמופעלת על ידי סיבות, מערכת סיבות רציפה שמולידה את כל תוצאות התרחשותה. הרי שבעצם המהפכה הגדולה המדעית קשורה בפעולה הטהורה הזאת של הניתוח השכלי, שהחל בוודאי כבר במהפכה היוונית, אבל בעצם הגיע לזיקוק הרבה הרבה יותר גדול, כי הסברים היוונים בהקשר הזה יש בהם איזה שילוב בין המשגה לבין שימוש במושגים שהם באופי שלהם דמיוניים. בעוד שכאן אנחנו מדברים על שימוש במושגים שמצליחים להיות מושגים שכליים, טהורים לחלוטין. ובאמת צריך לומר שבזמן שגלילאו טען את טענותיו, הדבר עורר ויכוח מאוד מאוד גדול. זה לא היה ברור בכלל שזו דרך נכונה, והרבה טענו נגד העובדה שהוא בעצם מציע דבר כל כך מופשט וכל כך שתלוש מהמטריה שאותה הוא רוצה להציע. אבל כמובן שלא מתווכחים עם הצלחות, וההצלחה הבלתי נתפסת של המדע המודרני, בלהסביר, ולא פחות מזה, בלהפוך את ההסברים האלה לתחזיות מוצלחות לגבי אופן ההתנהלות של הדברים, ולא פחות מזה, להפוך את התחזיות המוצלחות הללו גם ליכולת לתכנן טכנולוגיות שנובעות מזה, הביאה כמובן להכרעה חד משמעית בזכותה של העמדה הגלילאית, ומשמעותה היא מאוד מאוד חדה. מה שתקף כהסבר הוא דבר ששייך לעולם הכמויות ולא לעולם האיכויות. אי אפשר להסביר הסבר מדעי במדעי הטבע בשפה של האיכויות. כי החומר רוצה, כי יש האיכויות בהקשר הזה, זה דברים כמו טוב, כמו רצון, כמו אהבה, כמו יופי. זה דוגמאות קלאסיות לאיכויות. אלו דברים שהם מעצם היותם הם איכות שבלתי ניתנת בכלל להיכנס תחת המושג הכמותי. ולכן זה פשוט לא הסבר אפשרי. הסבר יכול להיות רק דבר שבסופו של יום ניתן להיכנס לתוך איזו מערכת משוואתית שבעזרתו אפשר למדוד אותו. כיוון שאפשר למדוד אותו, אפשר גם לצפות אותו. כיוון שאפשר לצפות אותו, אפשר גם לתכנן אותו. ובעצם כאן נוצרה אותה מערכת עזה וחזקה, וממנה הגיע השלב הבא, כי עם הצלחה מדעית אי אפשר להתווכח. וכיוון שמשהו עובד בצורה כל כך כל כך מוצלחת, בתחום כל כך כל כך משמעותי, של היכולת להסביר את הטבע, ואולי המילה להסביר את הטבע לא מדויקת, אבל בוודאי לצפות אותו, וגם לתכנן על בסיסו דברים, אז מתבקשת ההנחה שאפשר להשתמש באותם כלים, גם בשביל להסביר היבטים נוספים שחורגים מהתחום הצר של מדעי הטבע, כמו להבין את האדם וההתנהלות שלו, להבין את חברה האנושית, להבין את ההיסטוריה, להבין את הפעילויות אנושיות שונות, את ערכיו, את מחשבותיו, בעצם על בסיסם של אותם כלים. אבל הצעד הזה הוא בעצם הצעד העומד כאן לדיון. כיוון שבעצם ברוחה של המהפכה המדעית נערכו ניסיונות, ולמעשה במובנים רבים נערכים עד היום, לעשות את הפעולה הזאת. כלומר, מה שהיה כל כך יפה להסבר הטבע,
צריך באיזושהי צורה, גם אם הרבה יותר מורכבת וספוחה, להיות יפה גם אל רוח האדם. אבל הדברים לא זכו להצלחה מהירה, כפי שציפו אלו שראו את הצלחותיהם המהירות של מדעי הטבע, ובעצם כל המרחב, מרחב החיים האנושי, עדיין עומד בפני השאלה מה הם הכלים הנכונים שבעזרתם ראוי לנתח אותו. וזה יביא אותנו אל החלק השני בשיעור הזה, וזו השאלה, באמת בואו נדייק את שתי האופציות שעומדות כרגע מולנו. להעמיד מצד אחד את כלי הניתוח השכליים, כפי שהצליחו הצלחה כל כך מובהקת בחשיבה המדעית, ולמתם את כלי העבודה הדמיוניים שאנחנו מכירים אותם מעולם המיתוס, וזאת שאלה האם ובאיזה אופן יכול להיות להם או צריך להיות להם שימוש במרחבים שרלוונטיים גם לעולמנו היום. אז מה שנעשה בדקות הקרובות זה לקחת את מה שהצגנו כבר באחד השיעורים הקודמים בצורה גולמית ולנסות לפרוט אותו יותר. בואו נעמיד את מערכת הניתוח הרציונלית ולעומתה את מערכת הניתוח הדימויית ונראה את מאפייניהם. כי משם נוכל לשאול מתי נכון להשתמש בכל אחת מן המערכות הללו. אז מערכת ההסבר הרציונלית מבוססת כמובן בראש ובראשונה על רצף לוגי. טענה רציונלית צריכה להיות טענה שיש בה טיעון, טיעון פירושו של דבר שאני יכול להסביר היטב כיצד מהנחת יסוד א' נובע ב'. הנחת יסוד א' צריכה להיות משהו שהוא מוסכם מאיזושהי אבידנטיות, איזושהי בהירות ראשונית, וממנה אני יכול להפיק את המסקנות הבאות ב' וג' וד' באופן רציף, ושהוא צריך להיות כמה שיותר הכרחי. זה רכיב ראשון, רצף לוגי. הרכיב השני שנובע מזה שזה רצף לוגי, הוא מה שנקרא חוק השלישי הנמנע. הרצף הלוגי מבוסס בשבוע של דבר על היכולת להגיד טיעון ולשפוט אותו במושגים של נכון או לא נכון. אי אפשר להגיד על אותו דבר שהוא נכון ולא נכון בו בזמן. זאת תהיה הבעיה הלוגית הבסיסית ביותר. אני צריך להוביל את הדברים שאני אוכל לומר טיעון, ויכול להיות שאני טועה בו, אבל או שהוא נכון או שהוא לא נכון. זה המרכיב הבא. המרכיב השלישי, ואותו כבר הזכרנו בעבר, כדי לייצר את ההבנה, אני בעצם צריך לייצר את פעולת ההמשגה. פעולת ההמשגה היא הדרך שבו אני לוקח הרבה מקרים פרטיים, הופך אותם להיות כלל אחד, והכלל הוא הדבר שאותו, איתו עכשיו אני בעצם מצליח לעבוד. כלפיו אני יכול לטעון טענות. אני יכול להגיד, כל העצים הם רב שנתיים, ויש להם גזע, וכו' וכו'. לקחתי מושג, ועכשיו אני יכול להתחיל לעבוד איתו, להשתמש בו, למיין בעזרתו, לייחס בעזרתו דברים אחד לשני, וכולי וכולי. מכאן נובע הדבר הבא, והוא שהפעולה הזאת צריכה להיות גם פעולה שיש לה אופי אוניברסלי. טיעון שהוא טיעון רציונלי צריך להיות כזה שאני רואה אותו כיכול להיות מועבר לכל אדם אחר. אם הדברים הם עומדים במבחן, צריך להיות מסוגל לשכנע מישהו שכך הם הדברים, ולהשתמש בטיעונים שיכולים להיות מועברים לו ממני אליו כמות שהם. כמו שפתרון מתמטי, הוא לא משתנה מאדם לאדם, אני יכול להראות אותו למישהו, ואם הוא מבין הוא צריך להשתכנע, כך כל טיעון רציונלי צריך לשאת אופי כזה. אופי אוניברסלי שניתן להעברה בלי תלות במצב רוחו של האדם, ברצונותיו, בחשקו, צריך להיות דבר שמועבר מאדם לאדם, וממילא מבחין בין פעולה אובייקטיבית לפעולה סובייקטיבית. זה צריך להיות אובייקטיבי, אובייקטיבי פירושו של דבר משהו שלא תלוי בהטיות. יכול להיות שיש לי הטיות, אבל הוא צריך להיות כזה שלא תלוי בהטיות, בנטיות של לכאן או לכאן. הוא ניתן להיות מוצג בצורה האובייקטיבית שלו וממילא משכנע גם אנשים שמחוץ עלי. מאפיין נוסף
של הניתוח השכלי זה היותו רפלקטיבי. כדי שאני אוכל לעשות את אותה פעולת ניתוח, כדי שאני אוכל לעשות את אותה פעולת המשגה, אני צריך להיות לא מעורבב בתוך הדברים. אני צריך את היכולת להיות מרוחק ממושא המחקר שלי. רק אם יהיה מרוחק ממושא המחקר שלי, אוכל להשתחרר מהרגשות, מהעיוותים, מההטיות שאני יכול לתפוס אותו, ולתפוס אותו בצורה בהירה מן החוץ. ההסתכלות מן החוץ פה היא קריטית, כי רק דרכה אפשר להבין את הדברים. לכן פעולה רפלקטיבית פה היא ממש תנאי יסודי. האדם הרציונלי לומד את המנגנון העמוק של להסתכל על הדברים מבחוץ, להסתכל על עצמו מבחוץ, להסתכל על התרחשות מבחוץ, פירושו של דבר להיות רפלקטיבי, לצאת ממנה וכך להבין אותה. וממילא, וזה לצורך העניין שלנו, המאפיין האחרון שנביא, טיעון רציונלי צריך להיות כזה גם שניתן לביקורת. כיוון שהוא מושגי, כיוון שהוא לוגי, כיוון שהוא אובייקטיבי, כיוון שהוא אוניברסלי, אפשר גם להציע ביקורת עליו ולהחליט בסופו של תהליך אם הביקורת היא נכונה או לא נכונה. אם הביקורת היא נכונה, הטענה לא נכונה. ואם הטענה נכונה, הביקורת לא נכונה. מדובר פה אבל במשהו שיכול לאפשר וחייב לאפשר. משהו שניתן להיות מועמד במבחן הביקורת. בואו נשווה על זה את העולם של הדימויים. אל מול הרצף הלוגי כאן, בעולם של דימויים ובמחשבות של דימויים, אנחנו כבר לא נוכל לדבר על רצף לוגי, אלא יותר על רשתיות. כי עולם הדימוי עובד על מערכת קשרים והקשרים שהיא אינסופית. זאת אומרת, מכל, מאלף יכולים לנבוע ב' לצד אחד וג' לצד שני וד' לצד שלישי וד' קשור לג' באופן אחד ולאלף באופן אחר וכן הלאה וכן הלאה. יש מערכות של קשרים שבהם דימוי מעורר תוכן מסוים או יכול לעורר תוכן אחד בהקשר אחד, תוכן אחר בהקשר אחר. המערכות הקשרים הן מערכות רשתיות. באמת צריך לציין אולי בהקשר הזה רשת האינטרנט באמת דומה לזה. אפשר לחשוב על ההבדל בין ספר שפותחים את העמוד הראשון ומתקדמים באופן רציף על פני העמודים, המספור רץ של העמודים, ואנחנו מתקדמים על פני עלילה או על פני טיעון או על פני תיאור באופן רציף שבנוי מההתחלה ואמצע וסוף. יש כאן איזה רצף. בעוד שעולם הרשת זה להיכנס לאיזשהו אתר ויש בו איזה תוכן מסוים, אבל יש בו אינספור לינקים שמפנים לאתרים אחרים. אנחנו בוחרים אחד מהם מסיבות שהן יכולות להיות מאוד מאוד משתנות, ומשם מגיעים לאתר אחר ולשלישי ולרביעי, ובעצם יכולנו להגיע לאתר הרביעי הזה גם מאוד אלפי דרכים אחרות, ואין דרך רציפה שמובילה בהכרח ממקום א' למקום ב', אלא מרחב של אפשרויות. לא מכל מקום נגיע לכל מקום ב', כל אתר נגיע לאתרים מסוימים, אבל משם נוכל להגיע לאתרים נוספים וכן הלאה וכן הלאה. באמת, התיאור הרשתי כאן משקף בצורה הרבה יותר מדויקת את אופן המחשבה של הדימוי. הדבר שנובע מכאן, שממילא הטיעונים לא בנויים על רצפים לוגיים, אלא על מערכות של קשרים בין דברים. כל דבר קשור למשהו אחר במידה מסוימת או אחרת. הוא יכול להיות מאוד מאוד דומה, שני עצים דומים, אבל גם שונה כי יש להם צבעים אחרים. אז הם דומים אחד לשני באותם עצים, הם שונים בהשוואה לשיח, הם שונים אחד מהשני בזה שהוא אדום והוא ירוק, וגם השיח הוא ירוק, אז הוא דומה לעץ בכך ושונה באופן אחר. השכל ייכנס לכם ויגיד, בסדר, אתם יוצרים סלט, בואו ניצור קטגוריה של צבעים, וניצור קטגוריה אחרת של מין בוטני וכן הלאה וכן הלאה. זה עצמו כבר הפעולה שהשכל עושה כשהוא נכנס לתוך אותו ניתוח, אבל הדמיון לא עובד בצורה הזאת. בתוך אותה מערכת של קשרים והקשרים יש פה מערכת של דמיונות בין העץ הזה לעץ האחר, בין העץ הזה לבין השיח האחר וכן הלאה וכן הלאה. ולכן אחד הדברים הכי חשובים שצריך להגיד, שכלל השלישי הנמנע הוא לא נכון כאן. כמעט כל דבר הוא נכון ולא נכון בו בזמן. כי הדברים הם מידתיים. הדברים הם מידתיים, זאת אומרת, האם זה כמו זה?
הוא כמו זה במידה מסוימת, ולא כמו זה במידה אחרת. ואת המידה הזאת קשה מאוד לקמת, כי יש אין ספור היבטים שאפשר לראות במה הוא דומה, ואין ספור היבטים שאפשר לראות במה הוא שונה, השאלה כמה אני רוצה לפרט את הדברים. אז ממילא אי אפשר באמת להכניס לפה את אותה החלטה אם זה נכון או לא נכון. זה כמעט תמיד נכון ולא נכון בו בזמן, נכון במערך אחד של היבטים ולא נכון במערכת אחרת של היבטים, והשכל שנכנס לפה ורוצה להגיד בסדר, אז בואו נפריד, ונגיד שיש פה הרבה שאלות לוגיות נפרדות שאנחנו רק מערבבות אותם יחד, הוא כבר מסתכל מהזווית שלו, הזווית של הדמיון פשוט עובדת באופן אחר. היא עובדת באופן אחר גם ביחס לדבר השלישי, כי כמו שכבר תיארנו בעבר, הכלי הבסיסי הוא באמת לא המושג, כמה שמשתמש בסימן שהוא נמצא מחוץ לדבר שאותו הוא מתאר, אלא הדימוי, שזה התמונה שמשתמשת בדבר שאותו אני מתאר בעצמו, דבר שלו אני מתייחס בעצמו, או במשהו שדומה לו וקרוב אליו, שדרכו אני נזכר בו, כמו המטאפורה, משהו שיש בו איזה קרבת דרך מסוימת, שיכולה להיות בעלת אין ספור אפשרויות ודרכים, איך היא בדיוק קרובה? אבל זה פשוט עובד. הנה יש פה מטאפורה, והיא מזכירה לי דבר מסוים, והדבר הזה מצליח לעבוד. זה כלי אחר. ומה ביחס לאוניברסליות? אז כאן הסיפור הוא מורכב. רגע, אז הדמיון הוא אישי? או שהוא קבוצתי? האם הוא אוניברסלי? אז אם נתבונן נראה שהתשובה היא כמו כמעט תמיד בדמיון. גם וגם וגם. כי יש היבט אוניברסלי לדמיון, במובן הזה שאנחנו יכולים לראות דימויים שהם כל כך עזים וכל כך קשורים לניסיון של כל בני האדם, שנמצא אותם בכל תרבות, בכל זמן, לפחות היבטים יסודיים שלהם. אולי למשל מה שקרל יונג קרא הארכיטיפים הם כאלה, איזה הבחנות יסוד. אבא ואימא, גבר ואישה, הורים וילדים, יום ולילה, חיים ומוות, דברים יסודיים שקיימים באופן כל כך אוניברסלי, שאין מקום שלא, בו הם לא יהיו טעונים במשמעות, ושגם יהיה דמיון לא מעט בין המשמעויות השונות בתרבויות שונות, זה לא יהיה לחלוטין שונה, כי מוות הוא מוות וחיים הם חיים, ואחרי כל תת ההבדלים, המשותף רב על המרובה, ולכן יהיה לו יסוד, שהוא יסוד אוניברסלי, ושיאפשר באמת להשתמש במערכות דימויים, ולהגיע איתם לתרבות אחרת, והם לא יהיו לחלוטין לא מובנים. זה צד אחד. הצד השני הוא שיש לדמיון בוודאי גם היבט קבוצתי. ושנאמר כאן קבוצתי, יכול להיות כל מיני סוגים של קבוצות. קבוצה יכול להיות בני הזמן שלי, קבוצה יכולה להיות בני העם שלי, קבוצה יכולה להיות קבוצה יותר קטנה, קבוצה ספציפית שאני שייך אליה, משפחתי. כל אחת מהקבוצות האלה מייצרת גם מערכת דימויים שהם שייכים דווקא אליה. מי שיהודי מאוד חשוף למערכות דימויים שעולות מתוך המקורות היהודיים ומהווים חלק ממערכת הדימויים שלו שאנשים אחרים, מעמים אחרים, יכול להיות שמכירים אותם פחות. אבל גם מי ששייך לזמן שבו אנחנו חיים, יש לו מערכת דימויים שקשורה לזמן שבו אנחנו חיים ושבתקופות אחרות הם מבינים אותם פחות, בוודאי לא בוורסיה שאנחנו מתייחסים אליה. אז שכבה שנייה היא השכבה הקבוצתית, והיא בעצם לא שכבה אחת, כי יש המון המון קבוצות שאליהם אנחנו שייכים. ושכבה שלישית היא שכבה אישית. בסופו של דבר על גבי הדבר הזה תופיע גם האינטרפטציה האישית שנותן כל אדם, ואף פעם הדימוי לא יהיה זהה לחלוטין במשמעות שלו. כי מערכת הרשתית פה היא כל כך עשירה, שבסופו של דבר תמיד הדימוי אצל כל אחד, למרות שאנחנו בני אותו זמן, בני אותו עם, בני אותה משפחה, בסופו של דבר בקצה נראה שבכל זאת מסלול חיים אחר, אופי אחר, יהיו הדברים אשר יהיו, נוסף פה המימד שבו הדימוי נושא גם אופי שהוא אישי לחלוטין. לכן אי אפשר לדבר פה על זה, על ההבחנה שעושה השכל בין אובייקטיבי, אוניברסלי, היינו ניתן להעברה כמות שהוא מאדם לאדם, מול סובייקטיבי שהוא אינדיבידואלי ושייך לחוויות של האדם בתוכו. יש פה משהו שהוא בו בזמן ניתן להעברה, אני יכול להשתמש בדימוי הזה ומי שמולי יבין אותי, אפילו אם הם בין זמן אחר ובין תקופה אחרת, ובו בזמן הוא לא יבין אותי לחלוטין, יהיה מחנה משותף להבנה שלנו, שנינו חווים במובנים מסוימים יום ולילה,
ושיש זמן שערים בו וזמן שישנים בו, זמן שיש בו אור וזמן שיש בו חושך, יש בו הרבה מאוד מחנים משותפים, ומאידך יצטרפו על גבי זה הרבה מאוד שכבות נוספות שיצרו בינינו עוד ועוד הבדלים, והדברים האלה יקרו ביחד בו זמנית השווה והשונה, ואני אוכל למסור דימוי מאדם לאדם, הוא ימסר ויובן ולא יובן כל צורכו לעולם. אז זה מאפיין נוסף. נתקדם למאפיין הבא, אם הפעולה השכלית ליבתה היא פעולת הרפלקטיביות, הרי שבהשוואה לזה אפשר להגיד שליבתה של הפעולה הדמיונית היא דווקא פעולת ההפנמה. כי בעצם מה שהופך להיות דימוי ברגע שהוא הופך להיות לא סתם תמונה שחלפת על פניי, וראיתי אותו ושכחתי ממנו או שהוא סתמי בשבילי, ברגע שהתמונה הזאת הופכת להיות תמונת נושאת מטען, ברגע שאפשר להגיד השתקעתי בתוכה ויצקתי בתוכן, או אם נרצה לצייר את זה באופן אחר, היא השתקעה בתוכי וקיבלה איזה מערכת מטענים ומתוך זה צמח בה התוכן. הפעולה היא פעולה של התקשרות ולא פעולה של ריחוק. כל ההבנה של המערכת השכלית היא דרך הרפלקטיביות, דרך העמידה מחוץ לדברים. כל ההבנה של המערכת הדימויית היא דרך ההתקשרות אל הדברים. דרך העובדה שהשתקעתי בתוכם או שלחילופין הם השתקעו בתוכי. ומכאן ניגש לסעיף האחרון לגבי היכולת לבקר. לאור כל הדברים שתיארנו, בעצם אנחנו מאבדים את כלי הביקורת כפי שהכרנו אותם בעולם השכל. כיוון שלא מדובר פה ברצף לוגי, כיוון שלא מדובר פה במשהו שאפשר להגיד עליו נכון או לא נכון, כיוון שלא מדובר פה במשהו שהוא בעל אופי אוניברסלי אובייקטיבי, מה היו הכלים שבעזרתם נוכל לשפוט נכונות או אי נכונות? והתשובה החלקית שניתן, התשובה הראשונה שניתן לנו זה שבאמת זה לא ניתן. לא ניתן לבקר את זה באותו מובן, גם לא נכון להגיד על משהו שהוא לא נכון, כי הוא גם נכון. מה שכן אפשר להגיד, שדימוי אחד יכול להיות מוחלף בדימוי אחר. דימוי אחר שפשוט יורש את מקומו, כי מאיזושהי סיבה הוא טוב ממנו, מתאים ממנו. לא באיזה מובן שאני יכול לקבוע שהוא נכון ממנו, אלא באיזה מובן מידתי שהוא כרגע יותר מצליח, יותר מתאים, יותר פועל, יותר עושה את עבודתו. וזה לא עובד בצורה של הכרעה. זה לא נכון, בוא נחליף אותו. לבצורה מדורגת של החלפה. דימוי מסוים שימש בזמן אחד, דימוי אחר מחליף אותו בזמן אחר, או לחילופין, אותו דימוי ממשיך לשמש, אבל הוא יוצק בתוכו תכנים חדשים, אסוציאציות חדשות, ובזה הוא משנה את משמעו המקורי. אז ממילא מדובר פה במערכת שנושאת אופי מאוד מאוד שונה בסגנון שלה. הסתכלות המדעית נאמר, תאמר כך, העולם הדימוי הזה הוא מאוד מאוד מעניין, אבל הוא מתאים לתחום של אומנות, יצירה, כל המקומות שבהם אין לי שום יומרה להגיד משהו על העולם, לשפוט את המציאות, ובוודאי גם לא להכריח רעות לגבי העתיד, לתכנן את העתיד לאורו. אלא אני מייצר פה משהו שהערך שלו הוא אסתטי, הוא פסיכולוגי, הוא נותן איזה טעם מסוים, אבל בוודאי הוא מסוגר בתוך זה שהוא בשום מובן לא מסביר את העולם. אבל כאן עולה השאלה. כי נניח לצורך ההתדיינות כאן, שאת עולם מדעי הטבע נשייך בצורה ברורה אל אותה מערכת שכלית. עם הצלחות לא מתווכחים. נניח שבצורה ברורה אנחנו נשייך את העולם של האומנויות והיצירה אל הצד שהוא בעל אופי דמיוני. לא ישייך לעיתון בו טענות, לוגיות בוודאי. אבל יש עוד מרחב חיים שלם ששייך לאדם כשופט ערכים ומכריע, לאדם כחלק מחברה, כיוצר חברה, כמיוצר מערכות יחסים, לאדם כמבין את עצמו, מבין את חייו, לאדם כמכריע הכרעות
לגבי מהלכים שהוא רוצה לעשות באופן אישי, לגבי מהלכים שהסביבה שלו הוא רוצה שתעשה, הסביבה שלו צריכה לעשות, לגבי פוליטיקה, לגבי משפט, לגבי כלכלה, לגבי אמונות ודעות, מרחב חיים שלם אנושי. הוא לא שייך אל הצד האחד של מדעי הטבע, הוא גם לא שייך אל הצד השני של האומנות שמלכתחילה מציירת, מספרת משהו על העולם, אבל היא לא ההכרעה בתוך עולם עצמו. לאן נכון לשייך את, את כל אותו מרחב ביניים? האם אל הצד השכלי או אל הצד הדמיוני? מהם היתרונות והחסרונות שיהיו לכל אחת מן הפעולות הללו? על כך נדבר בעזרת השם בשיעור הבא.